טוב, חבר'ה, ערב טוב. תביא שורי בכמה תפה בגיל שייך עם הפרוז'קטור. מה? שידעו בת כמה, תדעו איך תראית יפה. אתה באמת סטיילינג, כי הייתה איתי בגימנסיה. אני לא הייתי בגימנסיה, אני לא גמרתי כיתה ג'. איפה הבאת את זה? יאללה, תגידי פעם אחת באמת לעלות קצת את קרנר. לעלות? לא, אני משנה. יאללה, מישהו יכול להרים אותי, דוד? אוקיי. דודי, לא תתחייב. מה, באמת? לא צריך. אני? יעלי רון עם האצבע, עם הציפורניים, אומרת דירבול. יעלי, אנחנו אמרנו שנעשה אורגיה, עד עכשיו יצא רק תוכנית אומנותית. אז טוב, ככה, אני רוצה לספר לכם שאתמול בערב הייתי באירוע של הטיש הגדול, שהם חגגו 10 שנים למופע שלהם בתמונה. היה ערב באמת כזה מאוד מאוד מיוחד, שלא לתאר שפשוט היה פיצוץ שאנשים עמדו על הקירות והאנשים בחוץ לא יכלו להיכנס. אבל עלו כל מיני אומנים. יורם, חבר'ה, יורם טהרלב היה, רגע, אין דבר, אין דבר, אולי זה חשוב, מה, מיתן לו, תן לו שם. דני, אולי זה חשוב, אולי בייביסיטר. אין דבר, אירוע טובה. יורם טהרלב עלה לבמה, ננסי ברנדס גם ניגן וגם קצת עשה מופע סטנדאפ. דרך אגב, ננסי בשמו אני אומרת לכם, הוא אמר שבעברית זה נורא נורא כאילו פסיקים, אנחנו לא משתמשים בפסיקים, בנקודות. אז הוא אומר לפני כמה זמן, ננסי מספר אתמול, אמרתי לאשתי, את רוצה שוקולד פרה? אז היא אמרה לו, לא, תודה, אבל תוריד את הפח, זבל. אז היא אמרה לו, אין חשמל במדרגות, אז הוא אמר לה, אני אדליק לך נר, נשמה. זה ננסי סיפר אתמול. אבל היה קטע מאוד יפה שגימל יפית עלתה על הבמה והיא ביקשה לשיר. והיא שרה אתמול בערב. מה היא שרה? היא שרה... לא, תכף אני אזכר מה היא שרה, אבל אני לא רוצה להגיד שמות כי זה קצת רכילות, אבל מישהו שישב איתנו בשולחן, אגב ישבנו עם דליה איציק, עם ננסי ברנדס, קריס בר-און, אני לא אגיד מי אמר מה, אבל מישהו אמר שהיא הרבה יותר יפה ממה שהיא שרה יפה. דווקא זה שאמר את זה, עלה אחר כך על הבמה ואמר שהיא שרה נהדר, הוא אמר לה, והוא אמר לה שכדאי שהיא תשאיר עוד שיר, עד שהיא תלמד. כן. מה שאני הגעתי אתמול בערב, ובאמצע הערב ככה, out of the blue, משה קם, מוציא טבעת, קורע ברך ומבקש מרחלי להתחתן איתו. וזה היה באמת באמת מרגש, וכל הקהל השתולל ושרו. עשו להם חופה מדגל ישראל, כזה משהו כזה סמלי וזה. אבל לגבי מה שקרה אתמול, אני מזמן הגעתי למסקנה שלא חשוב מה יגידו האנשים, בין כה וכה יגידו, בין כה וכה ידברו. אז אתמול שגימל יפית עלתה ושרה ככה, באמת היא יודעת לעשות עסקים, אשת עסקים מזירה, אבל השיר, מה לעשות? לא יודעת. אבל היא שרה ולא היה אכפת לה, ובני הבעל שלה צילם אותה, ואחר כך היא ניגשה אליו והוא חיבק אותה, כאילו, חשבתי בליבי, אם אני הייתי קמה לשיר, קאבי היה הורג אותי. קאבי, אני יודעת לספר, מה את צריכה לשיר? באמת, לא צריך לעשות חשבון. לעשות מה בראש שלנו. כל החיים היה מה יגידו האנשים. יאללה, תשאירי, הבנו את זה. אתם יודעים מה? בא לי דווקא. יאללה, אבל לגבי איתן פה, אז אני לא אשיר, לא, עזבו. אז אני רוצה להגיד לכם, לא, בקטע הזה באמת של להיות אנשים טובים, לא להסתכל כאילו מה זה עושה, ואיך זה עושה, ולמה זה עושה, ועל זה אני רוצה להגיד לכם, יש סיפור נחמד שעומד בן אדם על הקבר של אשתו, עם זן פרחים גדול, והוא סליחה, מסדר את הפרחים, מריח את הורדים, ועוד פעם מסדר, סליחה. ועוד פעם מריח, ואז מגיעה איזו אישה עם איזה סל כזה, מתקרבת לקבר של בעלה, והיא מוציאה קערה של אורז, ומניחה אותה על הקבר,
והיא מוסיפה צנוברים וצימוקים ורוטב סויה, והיא מערבבת ותואמת, והוא מסתכל עליה בכזה זלזול, אומר לה, תגידי גברת, נראה לך שבעלך יצא מהקבר לאכול את האורז הזה? היא אומרת לו, בטח יצא, עוד איך יצא? אומר לה, מתי יצא? היא אומרת לו, בדיוק מתי שאשתך תצא להריח את הפרחים. אז חבר'ה, בואו, נהיה אנשים טובים, מה אכפת לנו, מה יגידו אנשים? מה? על מה יגידו אנשים? היה לי בשבוע שעבר איזושהי הופעה לדיור מוגן כזה. לא, יותר צעירים מדיור מוגן. אני באה אליהם לפעמים, אז ניגשתי לאחת, אמרתי לה, את יודעת מי אני, נכון? כי אני באה המון. אז היא אומרת לי, לא, אבל תשאלי בקבלה, יגידו לה. אז בגלל שאולי לא אכפת לי מה יגידו אנשים, סיפרתי להם את הסיפור של הזיילים, מה שסיפרתי לכם בפעם הקודמת. מה את מסתכלת עליי? סיפרתי זה פה. לא חשוב. על הזיילים סיפרתי לכם. סיפרתי, אנחנו לא מסתכלים, מה? אני לא מאמינה. טוב, אז אני אספר בגדול. בהתחלת הדרך שלי, הייתי מספרת סיפורים לתלמידים בבתי ספר, וכשהתחלתי ככה להופיע ביותר לצחוק וסטנדאפ וזה, אז כבר עזבתי את עניין הבית הספר, אבל הייתה איזה מורה אחת שזכרה אותי. ויום אחד היא מתקשרת אליי, והיא אומרת לי, תשמעי, לקרן שלי יש יום הולדת, והיות לי ילדה מאוד מאוד תרבותית, אני רוצה לעשות לה יום הולדת, אבל עם סיפורים, שזה יהיה משהו עם ערך מותק. וחוץ מזה, אני מזמינה את יועצת בית הספר. אמרתי לה, את מזמינה את יועצת בית הספר ליום הולדת של הבת שלך? היא אמרה לי, כן, אנחנו חברות, וזה מאוד חשוב לי גם שהיא תכיר אותך. אמרתי, בסדר, אני מגיעה לבית באזור סביון, נכנסת לסלון, משהו חלומי, מקבלת אותי המורה, יועצת בית הספר, וקרן. וקרן ילדה תרבותית ונימוסית, היא כזה מצידה, היא אומרת לי, נעים מאוד, אמרתי, וואלה, צודקת, פה צריך להיות רמה. אנחנו נכנסים לסלון, כל הכיתה יושבת, המורה והיועצת, עם הילדים. קרן, ילדה מנומסת, היא לא רוצה שאימא שלה תהיה, היא כל הזמן עושה לאימא שלה ככה. ואימא שלה שום דבר. אולי חצי שעה, הילדה לא משתתפת, לא שום דבר, ואני באמת יורקת דם, אני אומרת, מה אני עושה פה? לא יודעת מה לעשות, ואז אמרתי, נעשה משהו אחר. אמרתי להם, אתם יודעים מה? בואו קודם נשחק באמת או חובה. תביאו בקבוק, כן, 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 אמת או חובה, יופי, מסובבים את הבקבוק, מגיע לאיזה ילד, חובה עליך לתת לטלי נשיקה. טוב. עוד פעם מסובב את הבקבוק, ילדה, ככה, עוד משהו, ואז הם סובב את הבקבוק, הבקבוק למי מגיע? קרן. וכל הילדים אומרים, קרן, קרן, ספרי, ספרי, ספרי. היא מסתכלת על אמא שלה ועל היועצת, ואז היא אומרת, טוב. אז היה איש אחד והיה לו זין כזה קטן. אמא שלה עושה ככה, היועצת מסתכלת על אמא שלה והיא ממשיכה כאילו כלום. והאישה אמרה לבעלה שהיא לא אוהבת זין קטן. אז הוא אמר לה שהם יכולים ללכת לחנות של זיינים. אז הם הלכו לחנות של הזיינים, והאיש אמר למוכר שיראה לאשתו זין. אז הוא הראה לזיין כזה מקרש, והוא אמר שזה עולה 10 שקלים. מה קורה לך? לא ראית זיין מקרש? אז היא אמרה, היא רוצה לראות עוד זיין. אז הוא אמר, הוא הראה לה מפלסטיק, והוא אמר שזה עולה 20 שקלים. אז היא אמרה, זין אחרון ודי. אז הוא הראה לה מברזל, והוא אמר שזה עולה 50 שקלים. והאישה, מה זה, הייתה קמצנית, אז היא לקחה את הזין מהקרש והם הלכו הביתה, ואחרי 9 חודשים נולד פינוקיו. לאימא שלה זה הספיק, האימא והיועצת יצאו החוצה וקרן השתחררה, ואז היא אומרת, רגע, לא גמרתי. פינוקיו גדל והלך לבית ספר, ויום אחד הוא בא הביתה והוא אמר, אבא, למה כל הילדים רגילים ואני מקרש? אז אבא שלו אמר לו, פינוקיו, אם אימא שלך לא הייתה קמצנית, היית מברזל. אני את הסיפור הזה סיפרתי בבית אבות. באמת, הם קיבלו את זה יפה,
ואז ניגשה אליי אחת וככה בצד היא אומרת לי, גברת, אני רוצה להגיד לך, במקום כזה זה לא יפה להגיד זין. אמרתי לה, במקום כזה מכוער, אני אמרתי זין. הילדה החצופה היא אמרה זין. אז אני לא הבנתי, אמרתי נכון. זה סיפור הזין. רגע, אני לא יכולה לדבר על קאפי. קאפי! קאפי לפני כמה זמן. קפיטונית, הרי תקום שירות היופי, נשמה, זה סטייזר. אני לא יודעת לכם, אני לא סיפרתי את זה. היי אמיר, אמיר, הנה זה, זה קפי. זה מ, ממלא מקום קפי. או, או. אתם יודעים שאנחנו לא ישנים באותה מיטה? לא? לני, אתה ואליזה ישנים באותה מיטה? בחיי? בינתיים היא אומרת, אתה לא שמת לב מה היא אמרה. אבל אני לא ישנה איתה, את יודעת למה? הוא לא נוחר, מה פתאום, הוא בועט, הוא חולם שמשחק כדורגל. מילא בועט לא היה אכפת לי, אבל יש לו אלה הרסיות האלה, איתן, אתה זוכר איזה רסיות היו לו? זה קפי. כן, גולי מצקיע לפני כמה ימים, באתי הביתה, אני אומרת לו, הוא מסתכל עליי, הוא בתוך הטלוויזיה, רואה ריאל מדריד ברצלונה. הוא מסתכל עליי, הוא אומר לי, את נראית נהדר, תתפשטי. סוף סוף אמרת, תתפשטי, שרה לי, סוף סוף, התפשטתי על המקום. הוא אומר לי, תגידי, את לא מבינה צחוק? אמרת לו, אין צחוק, אמרת, אכלת אותה, אני בפנים, אכל אותה דובי עד הסוף. עד הסוף. אז למה אני מספרת את זה? היום אני עושה הרבה מסיבות לרווקות, והבחורות הצעירות האלה שואלות אותי, השנה אנחנו נשואים 54 שנים. ותודה, ושואלים אותי, איך עושים את זה, איך עושים את זה? נעתי ל-54 שנים, תאמין. הוא באמת מסכן כבר, מה לעשות? ושואלים אותי איך עושים את זה, אני אומרת באמת הרבה בזכות ההומור. לא להיעלב, להשתדל, זה לא קל, יש פה, מי נשוי פה 30 שנה, תרימו יום. אני לא רואה. 40? וואלה, יש. 50? יש? 53? זהו, אז אנחנו הכי הרבה קפי יש, זכינו, מה פרס? אהובה, התחתנתי. אז מה זה לכלל בהומור? שאני מתפשטת והוא אומר לי, את לא מבינה צחוק, אני רשמתי אותו כבר. למחרת אנחנו הולכים לחוף הים. אנחנו עושים כל יום הליכה מהבננה, הוא הולך צפונה, אני הולכת דרומה. לפני כמה ימים אמרתי, קפי, אני רוצה ללכת בקצב שלך, נלך ביחד. התחלנו ללכת, עוברת בחורה עם ציצים כאלה, מסתכל ישר. תסבנתי, אמרת לו, מה אתה מסתכל? מה יש לך? מסתכל, אומר לי, תהי רגועה, אני אוהב רך. אמרת לו, אתה אוהב רך? יש רך, אני לא אוהבת רך. ושאלו אותו, הוא מסתכל. מאותו רגע הוא לא מסתכל. אז למי שעוד בנישואים, תשמרו על הנישואים שלכם. ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה, ואם אני יכולה להזמין את איתן מסורי לכאן, אז יש לנו זכות גדולה היום. איתן שם כל כך יפה, איתן נתן לך במתנה, בוא חודש הוא יבוא אליו, בוא איתן. איתן הוא פסטרן, היזמה, הרופא של אוויר, ואני אומר, איזה חד אחד איתן, רק דקה, זה אחריו.